נציבי יום, יאיר בן מרגלית, יזכה לפואה שלמה בכל עבריו וגידיו, ויקום ממיטת חוליו לחיים טובים ולשלום בתוך כלל ישראל מהרה, אמן. מרדכי בן ברכה, יזכה לזיווג הגון מהרה, ושימו לב, יזכה להתפלל בבית כנסת טוב וראוי ללא הפרעות, אמן. שהורים עושים עבודה. נדרה בת סעידה, תשובה שלמה בשמחה ואהבה, רפואה שלמה בנפש ובגוף, לא תפחד משום דבר, תחזור להיות בקשר טוב עם הוריה, אמן. אסתר, שושנה ולאה בנות סעידה, יזכו לתשובה שלמה בשמחה ואהבה, קדושה וצניעות, בזיווגים הגונים עם יראי שמיים מהרה, אמן. בלי תפילה לא מקבלים כלום, חלק סמכתת. עכשיו אנחנו צריכים לעורר את השחר, שכאלה מאחרים. מעשה באדם שהגיע לפני הסטייפלר זכר צדיק לברכה, וסיפר לו שאביו נפטר בגיל צעיר והוא מודאג מכך. ידוע שאדם שמגיע לגיל שנפטר אביו 5 שנים קודם צריך להיות מודאג, כי בדרך כלל זה הולך ככה שנפטרים בסביבות אותו גיל. אז הוא פחד, אבא שלו נפטר צעיר, אז אולי הוא גם. אמר לו הסטייפלר, מי שבא לתפילה בזמן מובטח לו שיאריך ימים. הביא מקור מהגמרא בברכות חטא. סיפרו לרבי יוחנן שבני בבל האריכו ימים, תמה על כך. התורה אומרת למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה, פה בארץ ישראל, אשר נשבע אדוני לאבותיכם. אז איך האריכו ימים בחוץ לארץ? אומרת הגמרא, כי הסיבה לכך הייתה מכיוון שהיו באים בזמן לתפילה בבוקר ובערב. והפסוק במשלי אומר, אשרי אדם שומע לי לשקוד על דלתותי יום יום, לשמור מזוזות פתחי. מה כתוב אחר כך? כי מוצאי מצא חיים. מי שמקפיד להגיע כל יום ובזמן ימצא חיים ואריכות ימים. סבתא שלי המנוחה, היא עברה את 90 והייתה מקפידה ללכת בית כנסת 3 תפילות כל השנה, ומגיעה לפני הגברים בגשם, בזה הולכת ברגל, לא אותו, ברגל. הבן איש חי מבאר שלא בכדי היה זה רבי יוחנן שסיפרו לו שבני בבל מאריכים ימים, והוא שהתעניין מדוע הם זכו. הגמרא מספרת כי לרבי יוחנן 10 בנים שנפטרו בגיל צעיר. אחר שנפטר הבן העשירי, נטל רבי יוחנן 1 מעצמותיו, וכל מי שהיה נפטר לו בן, היה רבי יוחנן הולך לנחם אותו, ומראה לו את העצם של הבן העשירי, ואומר לו, תתנחם, קבל תנחומים, כי אני מ10 בנים זה מה שנשאר לי. אבל לרבי יוחנן, אם אתם לא יודעים, היה בן נוסף, הבן ה11, הוא נשאר בחיים. ורבי יוחנן חש חובה לדאוג לבן הזה כדי שיאריך ימים. לכן התעניין אצל כל מי שהגיע לנחם אותו, מה הדרך להאריך ימים? עד שסיפרו לו שבני בבל
מאריכים ימים. וזאת כיוון שמגיעים לתפילה בזמן. זה אומר הבן ישעי. אם כן, זו הדרך. מי שחפץ חיים יקדים לבית הכנסת ולבית המדרש בבוקר ובערב. רבנו יונה כותב, מי שזריז בתפילה, לא למהר, מגיע בזמן, הרי הוא ידיד השם, הוא ידיד השם. בקרב העולם, אוי השם מרחם, דוגמה שאני לא אוהב להזכיר, אבל טוב כתוב פה, אז אני אגיד, נראה לאן נגיע. בקרב העולם ידוע שחבר כנסת זה תפקיד מכובד. וכל מי שנושא בתואר הזה זוכה לכבוד, לא בימינו. בימינו זה כבר על הפנים. מספרים שהחזון איש, זכר צדיק לברכה, פעם אחת הלך עם אחד ממקורביו, בעבר שם חבר כנסת חרדי. אמר החזון איש למקורב, יודע אתה, כשיגיע החבר הזה לשמיים, ישאלו אותו מה הוא עשה בעולם הזה. ואז הוא יושב, אני הייתי חבר כנסת. המלאכים ישאלו, מה זה חבר כנסת? אנחנו יודעים מה זה בית כנסת. חבר כנסת, מה זה? לא שמענו דבר כזה. אז יסבירו להם למלאכים שזה תפקיד מכובד מאוד פה בארץ, וכולם כיבדו אותו מאוד על כך. המלאכים לא השתכנעו. ואז החבר כנסת התייעץ מה עושים, אז יגידו לו שיקח עורך דין שיוכל לדעת לענות בשמיים. והלא יאמר לו, תוציא את פנקס קבלת הקהל שלו ותראה בתוקף את תפקידו, איך הוא גמל חסדים עם בני אדם. זה השפה שמבינים בעולם העליון, בשמיים. חבר כנסת זה לא דבר מוכר. גמילות חסדים זה מוכר וזה משפיע מאוד בשמיים. ככה גם מי שרוצה להיות ידיד השם ולזכות להטבות בשמיים, הדרך היחידה להגיע בזמן לתפילות. הרבה אנשים באים לתפילה, אבל להיות ידיד השם זה דבר שונה לחלוטין. מי שזוכה לתואר הזה יש לו כרטיס חבר במרום, פלטיניום. וואי וואי וואי. השל"ה הקדוש אומר, מי שקם בזריזות לתפילה, זה ממש כמו עקדה. כן, לקום, תזרוק את השמיכה ונזדרז, זה כמו עקדה. יצר אומר, רגע, עוד כמה דקות, רגע, עוד מוקדם, תספיק, מה אתה זה? אחר כך תגיד, אם אנחנו נדבר, לא, לא. ואילו הבן איש חי אומר, שמלאכי השרת יכניסו תפילתו עד כיסא הכבוד. שלמה המלך עליו השלום אומר בשיר השירים, מלך אסור ברהתים. אומר שם רשי, מלך זה הקדוש ברוך הוא. וכיצד הוא אסור, איך הוא קשור? ברהתים. הוא נקשר באהבה, במצוות ובריצות, בזריזות שאנחנו רצים לפניו. אם אנחנו רצים אליו, מושכני אחריך נרוצה. אז מה קורה? הביאני המלך, חדריו, אנחנו מתחברים אל הקדוש ברוך הוא. ועולה לי חידוש לאלה שממהרים. כתוב מלך, אם זה מלך, אסור ברהתים, אסור לרוץ, אסור למהר בתפילה, אסור. אוי אוי. ריבותינו נתנו לנו עצות שונות איך לקום בזריזות בבוקר
ולהגיע מוקדם לתפילה. אם מישהו מעיר אותך בבוקר ואומר לך שיש בחוץ $1,000 מונחים, אתה תזדרז לקום, לקחת את האל, לפני שמישהו יקום מוקדם יותר בי. בוא נאמר, גם אם יהיה פחות, בשביל כסף, אתה קופץ מהמיטה. יש אנשים שהם נקראים חפרים, והם לוקחים נסיעות. ואם יש לו 300 שקל מבני ברק לירושלים או הפוך, הם צלצלים אליו בארבע בבוקר, אומרים לו, אני צריך נסיעה בארבע בבוקר. הם אומרים, איך הוא שמח, איזה מציאה, איך הוא זכה, איך פנו אליו. לזה אתה, 300 שקל, אתה קם. אתה יודע כמה אתה יכול להשיג בתפילה? אם התפילה תהיה כראוי, אתה יכול מאות אלפים, מיליונים, כמה שאתה רוצה. יש לקדוש ברוך הוא חסר? אין לו. רבי שמחה זיסל ברוידה, זכר צדיק ברכה, ראש ישיבת חברון, היה אומר, כשהוא מתעורר בבוקר, דבר ראשון הוא מוריד את הרגליים מהמיטה. דבר ראשון. הראש לפעמים כואב, כבד, הוא עייף מאוד, אבל כשהרגליים כבר למטה, הן כבר מושכות את הגוף אחריהן. ולהוריד מיד את השמיכה, לזרוק אותה מעליך. ברגע שהגוף כבר לא מכוסה, השינה פחות מתוקה וקל יותר לקום. הרב לופיאן זכר צדיק ברכה היה משגיח של ישיבת כפר חסידים, והיה ישן עם רגליים מחוץ למיטה, שלא יקשה עליו לקום בבוקר. אתם יכולים ככה לוותר כל הזמן? זה גם מועיל שאדם לא יראה קרי. היה אחד שכל ימיו ישן בקורסה, לא במיטה. למה? כשהוא פוקע את העיניים הוא יכול ישן לקום. לעת זקנותו השכים הרב אליהו לופיאן לקום מוקדם יותר מתמיד. שאלו אותו מה הסיבה, הוא אמר, אני אגיע לשמיים. דבר ראשון, יפתחו את השולחן ערוך, לבדוק אם אני מקיים את ההלכות. בהלכה הראשונה מה כתוב? יתגבר כארי לעבודת הבורא, שיהיה הוא מעורר השחר. ישאלו אותי, קיימת את ההלכה הזאת? תארו לכם איזה בושה תהיה, אם כבר בהלכה הראשונה, אני אומר לא. אז מה יש להמשיך? אז אם בראשונה אתה לא אכפת לך, מה עם השאר? וואי וואי וואי. רבנו יונה כתב, המגיע מוקדם לתפילה הוא ידיד השם. הבן ישחי מגלה לנו, מי שבא בזריזות לתפילה, מובטח לו, כמו שהוא זריז, יזרזו מלאכי השרת תפילתו ויכניסו אותה לכיסא הכבוד. המרחק הוא מיליארדי קילומטרים. אבל אם אתה רץ מרחק בין הבית לבית הכנסת, הם יריצו מידה כנגד מידה, מלמטה עד למעלה את התפילה שלך. לא כדאי. מה יהיה? אבל אם לומדים כבר לפני, אז בכלל, כמו בקנישתא, שלומדים, וואי וואי וואי, לפני שעתיים, וואי וואי וואי, איזה זכויות, לפני עמוד השחר, איי איי איי, מקיימים העיר השחר, והקדוש ברוך הוא משוטט ב-18,000 עולמות, עם להקות מלאכים, ואומר, ראו בני חביביי, תראו תראו ותראו לכם כמה הוא מוקדם לעסוק בתורתי. וואי וואי וואי, לא משנה מה לומדים לפני,
משנה, גמרא, הלכה, הרבה דברים מובטחים לאלה שזוכים לזה. החופץ חיים בזקנותו לא היה לו כוח כבר ללכת לבית הכנסת, והיה מתפלל בביתו במניין. בבית היה חדר שינה וסלון. בעשרה לשבע היו מתחילים ברכות השחר, קורבנות, ובשבע ברוך שאמר. יום אחד לא הרגיש טוב, והגיע בשבע. סיפר לי יהודי שהתפלל, שהחפץ חיים היה רועד כולו בחיבר. הוא אומר, אל תחשדו בי, אני כבר אמרתי ברכות השחר וקורבנות, אל תחשדו שאני הגעתי עכשיו ועכשיו אני מתחיל. לפני שנים במלון בנתניה היה פיגוע בליל הסדר, נהרגו בערך 30 איש. באותו פסח לא יצא אחד מהבית, והיו אצל הרב אלישיב זכר צדיק ברכה ושאלו מה צריך לדבר בדרשות. אז הוא אמר, תדברו על כך שיש לתת כבוד לקדוש ברוך הוא. אז שאלו, מה נקרא לתת כבוד לקדוש ברוך הוא? הוא אמר, לבוא בזמן לתפילה. זה נותנים כבוד לקדוש ברוך הוא. אם כל אחד בא מתי שבא לו, איפה הכבוד? השם אומר, מדוע באתי ואין איש? אני באתי ראשון, אני לא רואה אף אחד. אני מחכה לכם בבית כנסת. דוד של אבא שלי היה אומר, מדוע באתי ואין איש? איש, אומן יהא שמה רבו. אין קדיש, לא אומרים, קדושה, קדיש, מדוע באתי ואין איש? בואו נתאר תפילה בשבע, ובאים ברבע לשבע, אומרים ברכות קורבנות, מגיעה השעה שבע, כולם מוכנים, פותחים ביחד בתפילה. יש בזה כבוד שמיים. והקדוש ברוך הוא מבטיח, כי מכבדי אכבד. אדם שאביו נפטר בגיל צעיר, כשהגיע לגיל של אביו, תקף אותו פחד, כמו שאמרנו. בא לסטייפלר שאמר לו, תבוא בזמן לתפילה מתחילה ועד סוף ותזכה לחיים ארוכים. כמו שהגמרא מביאה בברכות, שבני בבל היו חיים כמה זמן? 300 שנה. למה? כי היו באים בזמן לתפילה. שנאמר, אשרי אדם שומע לי לשקוד על דלתותיי יום יום, לשמור מזוזות פתחיי, כי מוציאי מצא חיים. הבן איש חי מביא, מה שאמרנו קודם בתוספת, רבי יוחנן היה מחכמי ארץ ישראל, הוא חיבר את התלמוד הירושלמי. 10 בנים נפטרו לו. פחד שאחד עשר גם ימות. שאל מה לעשות שיחיה? אמרו לו, שלח אותו לבבל. שם באים בזמן לתפילה וזוכים לחיים ארוכים. נפרד מבנו ושלח אותו לבבל. מעשה שמופיע באור זרוע, בעיירה שהוא היה גר, היה יהודי פשוט מגיע מדי בוקר בזמן לתפילה מתחילה ועד סוף. היהודי הזה נפטר. יומיים לאחר מכן פתח השמש את דלת בית הכנסת, והוא רואה את אותו יהודי שנפטר מולו.
רעד, מה קורה פה? אתה זה שנפטר לפני יומיים? כן, השיב לו, אל תפחד. אני כבר בגן עדן, באתי משם. מה היא משמע? שאתה כבר בגן עדן? הרי רק יחידי סגולה בכל דור זוכים להיכנס מיד לגן עדן. אנחנו הכרנו אותך יהודי פשוט. אמר לו, נכון, אבל אתה בוודאי זוכר שהייתי מגיע כל בוקר מוקדם לתפילה ומתפלל אותה מתחילה ועד סוף כמונה מעות, כל מילה של התפילה. לא ברוך אתה השם שר, שר בחר בנו, שר בחר בנו. מה זה שר בחר? שר זה לחלק, to share. מה זה שר? צריך להגיד מילה מילה כמו מונה מעות. כל מילה של תפילה אמרתי, כל ברוך הוא ברוך שמו, כל אמן, זה יהלומים שהגיעו עד כיסא הכבוד, והם פתחו לי את השערים לגן עדן. רבותיי, אנחנו מדברים שמי שכותב את זה, זה האור זרוע. האור זרוע זה אחד מגדולי ישראל, והוא כתב ספר הלכה, וזה כתוב בספר הלכה. בספר הלכה, זה לא ספר של סיפורים מעשיות. למה הוא כתב את הסיפור הזה? הוא כותב בעצמו, למה? אומר, כתבתי כל זאת לזיכרון בספר, שגם ליהודי פשוט, העובדה שהוא בא כל יום בזמן לתפילה, זה מאיר לו את הדין, והוא נכנס ישר לגן עדן. והיהודי הזה התגבר כארי כל בוקר והתפלל במתינות וזכה למה שזוכים יחידי סגולה שבדור. לכן בהספדים אומרים, היה משכים ומעריב. מעלה גדולה. אבל יש אנשים על הדרך, יו, מנחה, מנחה, יו, מיירי, מיירי, יו, איפה נתפלל, איפה? מה זה? צריך להיות סדר בחיים, סדר, סדר. מעלות רבות יש להשכמה בבוקר. כשאדם משכים בבוקר לעבודת הבורא, שימו לב, יצר הרע נמסר בידו. ועל דרך מה שאמרו בגמרא בסנהדרין עין ב', הבא להורגך, השכם להורגו. אמרו המפרשים בדרך רמז, מי זה שבא להרוג אותך? יצר הרע. מה הדרך לנצח אותו? תשכים בבוקר עם מוכנות חזקה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. השכם להורגו. השכם זה על ידי השכמה בבוקר. על ידי זה אתה הורג ומנצח את יצר הרע. הוא משכים לבוא להרוג אותך. איך הוא הורג אותך? תישן עוד. שינה זה מיטה, אחד מ-60 במיטה. אז הוא רוצה שתמשיך למות. תפסיד את החיים. לא תחיה. קיבלת חיים? תישן, תישן שלא תחיה. 8 שעות אנשים ישנים. מתוך 72 שנה זה 24 שנים ישנים. 24 שנים הלכו לפח. הבא להורגך, הוא בא להרוג כמה מוקדם. אז תשכים להורגו. בהשכמה שלך אתה הורג אותו. למה? כי הוא לא נתן לך עוד לישון, אז אתה לא מת. אז אתה מנצח אותו כבר על הבוקר. ואם הלך לך טוב בבוקר, זה ממשיך הלאה. בפרישה כתב על כך יסוד גדול. לפי שקודם עלות השחר, צריך אדם לעמוד ולהכין את עצמו לעבודת הבורא, ואז יצרו מתגבר עליו לישון יותר מבכל הלילה. הכי מתוק, הכי טעים, זה דווקא בסוף שצריך לקום, כדי לבטל אותו מעבודת היוצר. אז זאת אומרת,
קודם אנחנו צריכים לקום לפני עלות השחר, העיר השחר, ואז בא יצר הרע להגיד לך עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. למה? לבטל אותך מעבודת היוצר. הרי לנו מדברי הפרישה שעיקר התגברות היצר הוא להמתיק את השינה של האדם ולהנעים לו את השכיבה דווקא בשעה שהוא קבע לקום. ביצר הרע שם על כך דגש יותר מכל הלילה. כל הלילה מצדו תקום, תייל, תזה, תזה, אבל לקראת ההשכמה שם הוא מגיע. אם זאת מוכח בדבריו, שזה לא מדובר בעצת היצר ובדמיון בעלמה. ועל כן על האדם להתגבר כארי, כארי, צריך להיות ארי, בעבודת הבורא, וכשהוא קם ממש הוא כבר רואה שהעייפות הסתלקה. שוטפים פנים, תלת ידיים, והכל, פשיט, הכל נעלה. אפילו בשיעור הוא בא ואומר, תנוח, תרגע, אתה קמת בלילה, מותר לך להפסיד שיעור תורה, הכל בסדר. וואי וואי וואי, כל מילה תרייג מצווה, כל מילה, עשית ככה ככה, הפסדת, תרייגים, תרייגים, תרייגים. הוא לא מבטר, משהו יכול, אתה מין, לחבל, לקחת לזה, נתק. עובד, חבל מייצר רע. הוא יודע מה השכר שמקבלים, הוא יודע. אז צריך לשנן לעצמנו שהשכמת הבוקר היא הדבר החשוב ביותר, ועל כן אדם צריך להתאמץ לקום בהשכמה, ואז יצליח בתפילות ובעבודתו את השם כל היום כולו. אפילו שלמה המלך אומר, ועל האישה בתקום בעוד לילה, ותיתן טרף לביתה, וחוק לנערותיה, גם את הילדות היא כבר מקימה, מוקדם להרגיל אותם ולחנך אותם, ותקום בעוד לילה. אם האישה נאמר עליה, ותקום בעוד לילה, מה זה הגבר? הוא צריך לקום לפניה. אז נשים לב, זה לא רק לקום, זה להגיע בזמן. זה לא רק זה, אלא להגיד את כל התפילה. ראיתם איך חרד החפץ חיים, שלא תחשבו שלא אמרתי ברכות השחר ואת הקורבנות, שלא תחשבו חסו שלא. יש כאלה סומכים על זה מהודו, יש כאלה מתחילים מבורוך שאומר. תאמין, אין להם שום דבר לפני הכל, זה צ'יק צ'ק, הם גומרים תוך כמה דקות, הולכים לעבודה וזה העיקר, סיימנו, כאילו איזה עונש כזה צריך להיפטר ממנו. נותנים לנו הזדמנות, לא מבינים, נותנים לנו הזדמנות לבוא לפני מלך, מלכי המלכים, ולבקש. אנשים לא מאמינים בזה. הם יודעים צריך להתבלג, כן, אבל הם לא מאמינים בזה. אם היו מאמינים, איך היו מתפקלים? איך היו מבקשים? היו מבקשים חפיף. אבל זה ברור, זה ביזיון, אם אתה אומר, אתם תפתם, אתם תפתם, אתם תפתם. ברור. אז אם אתם רוצים להיות 300 שנה, כמו אנשי בבל, מאריכים ימים אלה שבאים ושוקדים על הפתחים של בתי כנסיות ובתי מדרשות, באים בזמן, משתוקקים להגיע, שמחים להגיע, עובדים את השם בשמחה, כמו שנאמר במזמור לתודה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ביר. בואו לפניו ביר ננה. בואו לפניו, לפניו ביר ננה. בואו לפניו ביר ננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ביר ננה. בואו לפניו ביר ננה. ישמחו במלכותך.
שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת מקדשת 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 שמי שבת צריכים להיות זריזים היום, שגרירים, קמפיין, להרביץ, לטלפן, לדבר, לא להפסיק, עד שנגיע לראש השנה, 120 מיליון מינימום. חייבים להגיע ליעד. אם רוצים להביא את הגאולה במהרה, של הקדוש ברוך הוא ינחת רוח, זה הקדמה לבית מקדש הגדול. אז מי שרוצה לא לבזבז את הזמן, כל הזמן זהו, זה המשימה. כשיגיע ליום הדין עם הזכויות האלה שרצה להציל את עם ישראל, להביא להקמת שכינתה מעפרה ולעילוי שכינת עוזנו, הקדוש ברוך הוא מחזיר בגדול, גם בפרטי וגם בכללי. הרי אני מכוון לקיים קצת חכמים, דאורייתא, בשמחה, דאורייתא, גומל נפשו, איש חסד, דאורייתא, כבד את אביך ואת אמך, דאורייתא, לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, ולעשות נחת רוח לתנא הקדוש, ששפתותיו יהיו דובבות בקבר, אמן.